LeDavid Adonai Ori Veishai Mimira Adonai Ma'oz Hayai Mimmi Efhad Beklob Alai Mere'im Lecholet Besari Sarai Ve'oi Ba'ili Hema Kashelu Ve'nafalu Imtahane Alai Mahane Lo'i Ra Lebi אם תקום עליי מלחמה בזאת, אני בוטח אחת. שאלתי מאת אדוני אותה אבקש. שבתי בבית אדוני כל ימי חיי. לחזות בנועם אדוני ולבקר בהיכלו. כי יספנני בסוכו ביום רעה. יסתירני בסתר אהלו בסור ירום ממני. ועתה ירום ראשי על אויביי סביבותיי, ואזבחה ואהלו זבחי תרועה, אשירה ואזמרה לאדוני, שמע אדוני קולי אקרא, וחונני וענני לך. אמר לבי בקש ופני, את פניך אדוני אבקש, אל תסתר פניך ממני, אל תטביא אף עבדך. עזרתי היית, אל תתשני ואל תעזבני, אלוהי ישעי, כי אבי ואמי עזבוני, ואדוני יאספני, הורני אדוני דרכך, ונחני באורח מישור, למען שורריי, אל תתנני בנפש שרי, כי קמו בי עדי שקר, ופי החמאס, לולא האמנתי לראות בטוב אדוני בארץ חיים. קווה אל אדוני, חזק ויאמץ לבך וקווה אל אדוני.